Gracias por que mi clase. Thank you.
Thank you.
את כומרת, קרני קאץ, אחריה, נעמה גרינבלד, אחר כך, נתין בן דוב, בהצלחה ואליאס. Thank you.
גריפה Thank you.
Thank you.
למה אני אבקש פה מישהו? במקום השיעה החמישית אורי הרשקוביץ על ברנדי אייג' במקום הרביעית אליאס הרשול עם קפריזה במקום השלישי גיא אשכול עם דור במקום השני, ארץ פארקין על אלגרנדה.
במקום הראשון יש לנו את פארטיון קנדל על היילייט. מזל טוב. Thank you.